שלום. אנחנו במערכת שידורים לאומית של משרד החינוך. מערך חד ממדי, מדעי המחשב יסודות אחד. אני טלי מרלי. אנחנו נלמד בשיעור הקרוב במשך 40 דקות על החזרת מערך כפרמטר ושאלות מתקדמות במערכים. מקווה מאוד שתיהנו מהשיעור של היום, שהוא יהיה מהנה, ברור. ובואו נתחיל. אז החזרת מערך כפרמטר. רגע חושבים. לקראת התעודות יש לחשב ציון שנתי שמהווה ממוצע בין הציונים במחצית א' לממוצע הציונים במחצית ב'. כתבו תוכנית הקולטת את מספר התלמידים בכיתה, ולכל אחד מהתלמידים תקלוט התוכנית ציון במחצית א' וציון במחצית ב'. התוכנית תחשב ותדפיס ציון שנתי לכל אחד מהתלמידים. נפרק קודם את השאלה לתתי משימות. אז נקלוט את מספר התלמידים בכיתה בתוכנית הראשית. נבצע פעולה שקולטת ציונים במחצית א'. לאחר מכן נבצע פעולה שקולטת ציונים במחצית ב'. נבצע פעולה להדפסת ציוני מחצית א' ולהדפסת ציוני מחצית ב'. נבצע פעולה שמקבלת את שני מערכי הציונים ומחזירה מערך חדש של ממוצעים. ונדפיס אותו בסופו של דבר. אחר כך ניקח את כל זה ונעשה לזה מעטפת של תוכנית ראשית להפעלת כל תתי המשימות. אז פעולה לקליטת מערך ציוני מחצית א', הסטנת כניסה מערך מספרים שלמים R1, טענת יציאה, פעולה קולטת איברים למערך. אז הנה פעולה void, היא קיבלה את ההפניה לזיכרון בתוך R1, פעולה מבקשת, בבקשה, enter, R1.lengthGrades, הבקשה תהיה בדיוק בהתאם למספר, לאורך המערך, שזה מספר הציונים שאנחנו רוצים לקלוט, ונבצע איבר איבר קליטה של הציונים לתוך המערך. בואו נבחן איך תראה פעולה לקליטת מערך ציוני מחצית ב'. אז גם פה יש לנו טענת כניסה של R2 מערך ממספרים שלמים, וגם פה אנחנו מבצעים קליטת איברים לתוך המערך. אז יש לנו read-read 2, גם הפעולה הזו מקבלת מערך מטיפוס מספרים שלמים, ומבצעת קליטה של הציונים 1-1 לתוך המערך R2. האם יש הצדקה במקרה הזה לשתי פעולות? בואו נבחן את ההבדלים. כל ההבדלים בין הפעולות נובעים שבפעולה הראשונה קיבלתי פרמטר בשם R1 של מספר, מערך של מספרים שלמים, ובפעולה השנייה R2, פה פניתי לאורכו של מערך R1 ופה לאורכו של מערך 2, ופה פניתי למערך 1 במיקום הנוכחי ופה למערך 2. אז מסתבר שאין צורך בשתי פעולות, ואני יכולה לעשות פעולה אחת כללית. הפעולה הזאת מקבלת איזשהו מערך R של מערך ציונים של מספרים שלמים, והפעולה מבצעת קליטה של הציונים לתוך המערך. בפעולה הזאת אני אשתמש פעמיים. פעם אחת כדי לקלוט את הציונים של מחצית א', ובפעם השנייה עבור הציונים של מחצית ב'. פעולה להחזרת מערך הממוצעים, אז הפעם אני מקבלת את שני המערכים של מחצית א' ומחצית ב', ואני רוצה להחזיר את, את המערך שמהווה את הממוצע של התלמידים, זה אומר שכל הטיפול והקצאה של זיכרון עבור המערך של הממוצעים באחריות הפעולה. אז הנה יש לנו פעולה של Create AVG Array, היא מקבלת שני מערכים, הפעם אמרתי, הבחנתי מערך מחצית א', מערך מחצית ב', ובתוך הפעולה אני מייצרת הפניה חדשה לזיכרון בשם AVG Array, ואני מבקשת בנימוס מהמחשב שייתן לי בבקשה מקום עבור RA.Lengths איברים מטיפוס ממשי. בחרתי את הגודל של המחצית הראשונה, באותה מידה ניתן היה לבחור בגודל של המחצית השנייה, הרי גודל שלהם הוא שווה, בחרתי באופן שרירותי.
לבצע לולאה בבקשה מהאיבר הראשון עד האיבר האחרון, שזה גודל המערך, וכל איבר במערך הממוצעים במקום הנוכחי, יהיה שווה לסכום האיברים המתאימים במחצית הראשונה, ועוד האיבר המתאים במחצית השנייה, לחלק ל-2.0 כדי שנקבל מספר ממשי, ונציב את זה בתוך המערך. נעבור ככה על כל הציונים, ובסופו של דבר מה שנחזיר, נחזיר את ה-AVGRA, שזה בעצם את אותה הפניה בזיכרון שקיבלנו בפעולה הראשונה. קיבלנו הפניה לזיכרון, מילינו את המקום בזיכרון בממוצעים, ובסופו של דבר החזרנו את ההפניה למי שקרא לנו, שזה יהיה בתוכנית הראשית. שימו לב, ההצהרה על הכתובת בזיכרון נעשית בתוך הפעולה, ולכן היא גם מוחזרת על ידה במקום הזה. אז פעולת הדפסה עבור המערכים. בפעולת הקליטת המערכים כתבנו פעולה אחת והשתמשנו בה פעמיים. הפעם יש לפנינו שלוש פעולות הדפסה. פעולה אחת שאנחנו רוצים להדפיס את מערך ציוני מחצית א', פעולה אחת שאנחנו רוצים להדפיס בה את מערך ציוני מחצית ב', והפעולה השלישית של הדפסת מערך הציונים השנתיים. אז בואו נבצע פעולת הדפסה. בדומה לפעולות הקליטה של מערכי מחצית א' ומחצית ב', נכתוב פעולה כללית להדפסת מערך ציונים, ולא נדגיש לאיזה מחצית אנחנו מתכוונים. אז טענת הכניסה, R שם כללי הוא מערך ציונים, והפעולה תדפיס את נתוני המערך בשורה אחת. למה בשורה אחת? כי זה פשוט יותר נוח וקל לראות בצורה יפה את הפלט. אז הפעולה היא print array, היא מקבלת מערך של מספרים שלמים, ומה שהיא עושה עוברת על כל איברי המערך, ומשתמשת בקונסול נקודה right, תדפיס את האיבר הנוכחי, ועוד מי שלא מכיר, \t\, זה ייתן לנו טאב רווח, כדי שהאיברים יהיו מופרדים האחד מהשני, ויהיו בשורה ולא בטור. בסוף הדפסת כל איברי המערך, תרד שורה, כדי שזה לא יתערבב עם פעולות הדפסה של פעולות אחרות. אז רגע חושבים. האם ניתן להשתמש בפעולת ההדפסה שכתבנו להדפסת הציונים השנתיים? האם זה עדיין אותו דבר בדיוק כמו הדפסת מחצית א' ומחצית ב'. מערך מחצית א' ומערך מחצית ב', שני מערכים של מספרים שלמים, ואילו מערך הציונים השנתיים הממוצעים הוא מערך של מספרים ממשיים. מה יקרה אם ננסה להשתמש בפעולת ההדפסה שכתבנו עבור מערך הממוצעים? שימו לב, יש לנו פה מישהו נדרס. ומה שזה אומר, שאם אני אשתמש בפרינט ארי, עם ה-Array AVG, עם המערך ממוצעים שלי, תהיה לי מיד טעות במהלך הקומפילציה, לא טעות הרצה, שיהיה כתוב בה שכנת convert from מערך double to מערך int, יש לנו פה בעיה של חוסר התאמת טיפוסי נתונים, ונקבל מיד טעות קומפילציה. אז בעצם אנחנו צריכים להשתמש בשתי פעולות. נכתוב פעולה אחת כמו שכתבנו קודם, ואני לא אחזור עליה, של print array שמקבלת מערך של מספרים שלמים ומדפיסה, ונבצע גם את אותה פעולה print array, רק שהפעם היא לא תקבל מערך של מספרים שלמים, היא תקבל מערך של מספרים ממשיים. הפעולה תעשה בדיוק אותו דבר, היא לא מובחנת בשום דבר בתוך הפעולה, אבל קיבלנו פה פרמטר אחר, קיבלנו פה הפניה למערך של מספרים שלמים, ופה קיבלנו הפניה למערך של מספרים ממשיים. שימו לב, שתי פעולות בעלות אותו שם, הן מובחנות בטיפוס הפרמטר, איך התוכנית הראשית תדע מה לבצע, בהתאם לטיפוס שאותו אני אעביר בסוגריים של הפעולה. מה שנקרא בעצם מעמסת מתודות. אז בואו נבחן איך תראה התוכנית הראשית שלנו. נקלוט את מספר התלמידים בכיתה, נציר על מערך באורך מתאים, נבצע שימוש כפול בלולת הקליטה, פעם אחת למערך של מחצית א' ופעם אחת למערך של מחצית ב'.
נדפיס את הציונים של מחצית א' ושל מחצית ב' על ידי שימוש כפול בפעולת ההדפסה. פעימה, ונצעיר על מערך הממוצעים בתוכנית הראשית, הנה זה קפץ, דאבל מערך RAVG. את ההפניה למקום בזיכרון עבור המערך נקבל בתוך הפעולה, כמו שראינו קודם, הפעולה create array, היא זו שתיצור לנו את ההפניה למקום בזיכרון. נדפיס את מערך הממוצעים בפעולה נפרדת, ובואו נראה איך תראה התוכנית הראשית שלנו. אז נבקש מהמשתמש להקליט לנו את מספר התלמידים. הנה זה מופיע פה בתוך השורה על המסך. המספר 3 ייכנס לתוך נם. נצעיר על שני מערכים בזיכרון, שניהם בגודל של נם, הפניות לזיכרון ייכנסו ל-RA ול-RB. וכשנבצע את הפעולה read array, מערך array A, אז יתבצע החלק הזה. Enter 3 grades, הקלדנו 3 ציונים, והפעולה תחזור ויתבצע read array עם array B. פעם במסך הפלט נראה Enter. גם 3 grades נתתי פעמיים, שני מערכים, שניהם באותו גודל, סליחה, גם Enter 3 grades. אלה הציונים שיקלטו עבור המחצית השנייה. וPrint array A, הוספנו פה הודעה שמסבירה ובפלט יהיה ברור, Student grades in semester A, והנה ההדפסה של המחצית הראשונה. Students grade in semester B, והנה הדפסת הציונים בשורה של המחצית השנייה. ובסופו של דבר, יש לנו את הפעולה של הפרינט הרי, עם מערך הממוצעים, אחרי שהפעלנו את הפעולה ליצירת המערך. אז שימו לב. פעולת ההצהרה על מערך הממוצעים מבוצעת בתוכנית הראשית, במקום הזה, באמצעות דאבל מערך array A ו-G. הקצאת הזיכרון מתבצעת בתוך הפעולה, ולכן המערך מוכרזר כפרמטר. והפניה למקום בזיכרון מושמת במשתנה RA ו-G. פעולת ההדפסה תתבצע בהתאם לטיפוס עברי המערך. אז פעמיים נשתמש בפעולה public static void print array שמקבלת מערך של int, ופעם אחת עבור מחצית א' ועבור מחצית ב', ופעם אחת נשתמש בפעולה כשהיא מקבלת דאבל. רגע חושבים. בשיעור למידה מרחוק, מעוניינת המורה לתת לתלמידים להתחלק לשני חדרים, על פי בחירתם החופשית. כתבו תוכנית הקולטת כמה תלמידים נרשמו לכל חדר. כמו כן, התוכנית תקלוט את שמות התלמידים שנרשמו ותייצר שני מערכים לפי החדרים. הוסיפו פעולה להדפסת שמות התלמידים לפי החדרים. פעם יש לנו הקצאת זיכרון בתוך פעולת הקליטה, ובואו נראה איך זה קורה. הפעם, במקום להקצות מקום בזיכרון בתוכנית הראשית, נבצע את הקצאת הזיכרון בתוך הפעולה, ונחזיר את ההפניה בסוף הפעולה. אז הנה הגדרנו פעולה שהיא מחזירה מערך של מחרוזות, היא נקראת read array, והיא מקבלת את אורך המערך. מה נבצע בתוך הפעולה? אנחנו רוצים להחזיר מערך, ולכן באחריותנו לקבל עבורו מקום בזיכרון. אז הגדרנו, מערך STRRA הוא מערך של מחרוזות. תן לי בבקשה מקום חדש בזיכרון עבורו, שמספר האיברים בו יהיו כאורך לן שקיבלתי. console.rightline, enter len students names, תן לי מספר שמות בהתאם לגודל המערך, תעבור אחד אחד על עברי המערך, ותציב במקום הנוכחי את השם שנקלט מהמסך. בסופו של דבר, נחזיר את ההפניה למקום בזיכרון של
המערך שיצרנו בתוך הפעולה. אז איך תראה התוכנית הראשית שלנו? נגדיר שני מערכי מחרוזות, לאחד נקרא גרופ 1 ולאחד גרופ 2. נבקש בבקשה להכניס את מספר התלמידים בקבוצה הראשונה והכנסנו את המספר 3. נבקש להקליד את מספר התלמידים בקבוצה מספר 2 והפעם מספר התלמידים הוא 2. אז ביצענו את הריד הרי עם ממברס 1 עם המספר 3, שימו לב, הפעולה התאימה את עצמה. Enter 3 students' names. הקלדתי 3 שמות. לאחר מכן נבצע את הפעולה read array members 2, הפעם היו לנו 2 משתתפים, ולכן הפעולה כתבה enter 2 students' names. הקלדתי 2 שמות. בסופו של דבר הדפסנו, הנה משתתפי החדר הראשון, הנה משתתפי החדר השני, המקום של הגדרת גודל המערך קרה רק פה, כל הפעולות התאימו את עצמן בצורה מלאה. דחיסת נתונים. אז דחיסת נתונים היא התחום העוסק בהקטנת נבחם של נתונים, כך שיתפסו פחות מקום מאשר בצורתם המקורית. בטכניקת דחיסת קידוד אורך הזרה, שזה run length encoding, יחידת מידע חוזרת על עצמה מספר פעמים, תקודד על ידי ציון יחידת המידע, ומספר הפעמים בו יחידת המידע חוזרת על עצמה. שיטה זו נפוצה בשמירת תמונות, ובכך מקטינה את נפח הזיכרון הנדרש לשמירת המידע. משתמשים הרבה מאוד בדחיסת נתונים, וככל שאנחנו משתמשים ביותר נתונים, ככה צריך לדחוס אותם יותר, כדי שאפשר יהיה להשתמש בפחות זיכרון. אז הנה הגענו גם לתרגיל, למדנו משהו, ועכשיו אנחנו גם חושבים. כתוב פעולה מקבלת מערך R של מספרים שלמים וחיוביים גדולים מ-0, ומחזירה מערך חדש לפי הכלל הבא. כל איבר יופיע במערך החדש, ואחריו מספר המציין כמה פעמים הוא הופיע ברצף במערך R. לדוגמה, עבור המערך הבא, הנה המערך שלנו עם הדוגמה, יוחזר המערך הבא. מה הדבר הראשון שאנחנו צריכים לעשות, שקראינו כבר בתרגילים קודמים, שלבים לפתרון, קיבלנו דוגמה, נתחיל בהבנת הדוגמה, ונראה איך מהפתרון הזה קיבלנו את הפתרון הזה. אז המספר 4 מופיע פעמיים, והנה 4 ו-2, המספר 3 מופיע פעם אחת, המספר 9 מופיע 4 פעמים, ואילו מספר 2 מופיע פעמיים. שימו לב בדוגמה הזאת, אורך המערך הצטמצם לנו, נדחס לנו ב-1, ובמקום שנקבל מערך בגודל 8, קיבלנו מערך בגודל 7. המקום האחרון אינו שייך לנתוני המערך, אלא נשאר מתחול המערך. האם הדוגמה מייצגת את כל הקלטים האפשריים בשאלה כמו שהיא מיוצגת? אז כנראה שלא, ונבחר גם דוגמה אחרת שהמאפיינים שלה הם שונים, ונראה מה אפשר ללמוד מזה. הנה הדוגמה, במקרה הזה 4 מופיע פעם אחת, גם 5 מופיע פעם אחת, 3 מופיע פעם אחת, 1 מופיע פעמיים, גם 7 מופיע פעם אחת. אבל מה קרה פה? גודל המערך לא מספיק. אני רוצה להוציב ש7 מופיע פעם אחת, המקום במערך נגמר. פה זה 3 נקודות בתוכנית, התוכנית תעוף בזמן ריצה. אז שימו לב, חשוב מאוד לבחון מספר דוגמאות בעלי מאפיינים שונים, עוד לפני שאנחנו ניגשים לכתיבת אלגוריתם. אז בואו נציף את הבעיות שיש לנו לתת עליהם מענה. אחד, אורך המערך אינו ידוע. ושתיים, יש לנו בעיה בקשר בין המיקום במערך שקיבלנו למיקום במערך החדש שאנחנו מייצרים. אז אלה שאלות שאנחנו צריכים לחשוב איך אנחנו עומדים לפתור אותן, ואין זמן יותר טוב מלחשוב על השאלות האלה בזמן שאתם מנחים, נהנים לכם מהפסקה של 10 דקות. בסוף ההפסקה ניפגש כאן ונענה על הבעיות האלה ועל בעיות נוספות.
אז ניפגש בעוד 10 דקות, תהנו.
שלום. מקווה שנהנתם בהפסקה, שהצלחתם קצת לנוח, ואפילו לנסות לחשוב על מה אנחנו עושים עם התרגיל שלנו. אז לפני ההפסקה דיברנו על מה הבעיות שאנחנו צריכים לתת עליהם מענה בהתאם לדוגמאות שראינו. אז אנחנו לא יודעים מה אורך המערך מראש, ואין קשר בין המיקום במערך שקיבלנו למיקום במערך החדש. אז מה יהיה גודלו של המערך החדש? ניתן על זה רגע את הדעת. האורך המקסימלי יתקבל כשכל איבר יופיע פעם אחת. מה זה אומר? אם יהיו לי את המספרים 1, 2, 3, אז אני צריך להגיד ש1 מופיע פעם אחת. גם 2 מופיע פעם אחת, וגם 3 מופיע פעם אחת. אז במקום 3 איברים, קיבלתי מערך בגודל 6. האורך המינימלי יתקבל כאשר כל איברי המערך שקיבלנו יהיו זהים. אם אני אקבל מערך שמופיע בו 10 פעמים את המספר 1, אז במקום מערך בגודל 10, אני אקבל מערך בגודל 2. במקום הראשון יהיה לי 1, ובמקום השני יהיה לי את המספר 10. אז נבחר משתנים. משתנה I לטובת המיקום במערך שהתקבל. משתנה נם עבור מספר האיברים במערך החדש, מקביל לתכונה לינקס של המערך, והנה פה אנחנו נותנים מענה למיקום במערך החדש. הרי אין קשר בין המיקום במערך שקיבלנו למיקום במערך החדש. אז בחרנו להשתמש, או בחרתי, במשתנה נם, שמשהו יגיד לי בכל שלב כמה איברים יש במערך החדש, הוא יעזור לי גם לבצע הצבה במערך החדש, וכבר נראה את זה. משתנה קאונט לספירת רצף איברים, והנה נבחן את דרך לפתרון. אז הנה המערך שקיבלנו, הנה המערך החדש, שימו לב כולו אפסים, ב-C#, ברגע שאני מגדירה מערך, הוא מיד מותחל להיות כולו אפסים, אנחנו נשתדל לא לעשות בזה שימוש ולדאוג לזה בעצמנו. אז בתור התחלה, המיקום במערך הראשון מתחיל מ-0, גם מספר האיברים במערך שאני מייצרת גם הוא 0. הקאונט הוא 1, כי אין לנו אורך, וראינו את זה גם בתרגיל הקודם, אין אורך שהוא קטן מ-1. אז בשלב הראשון, הנה פה האלגוריתם ונראה איך הוא מתבצע, כל עוד לא סיימנו את המערך, נציב איבר נוכחי במערך החדש, ונשים במערך החדש את המספר 4, נגדיל את מספר האיברים במערך להיות 1. שימו לב, הצבנו במקום ה-0, והגדלנו את הנם להיות 1. כרגע יש לנו איבר 1 בתוך המערך החדש, וגם זה יהיה המקום שבו נרצה להציב. נגדיל את מספר האיברים עשינו, נעבור לאיבר הבא, I הופך להיות 1, ונבדוק. כל עוד לא סיימנו את המערך, ויש רצף, עדיין לא סיימנו את המערך, ויש לנו רצף כי 4 שווה ל-4. נגדיל את המונה להיות 2, ונעבור לאיבר הבא. הגענו ל-2, עכשיו שאנחנו באיבר 2, עדיין לא סיימנו את המערך, אבל לא סיימנו, אבל סיימנו את הרצף. ולכן נגדיל את מספר החזרות, נגדיל את מספר האיברים במערך החדש, ונתחיל מונה להיות 1. נחזור בחזרה, כל עוד לא סיימנו את המערך, נציב כרגע את המספר 3 שצבנו, נגדיל את מספר האיברים במערך החדש, הנה הוא כרגע או 2, אנחנו רוצים לבדוק כל עוד לא סיימנו את המערך ויש לנו עדיין רצף, אבל אין לנו רצף. ולכן שוב, נציב בצורה הזאת, נמשיך ונעבור, בכל פעם שיהיה לנו איבר שהוא שווה, נגדיל את המונה ונתקדם, גם ב-I וגם בקאונט. ברגע שנסיים רצף, נציב את זה במערך החדש, את המספר, ואחר כך בסופו של דבר גם את מספר הפעמים שהוא חוזר על עצמו. בצורה הזאת נתקדם, הצבנו את המספר 9 שמופיע 4 פעמים, עכשיו נוסיף את המספר 2 ונוסיף גם את מספר הפעמים שהוא מופיע.
בסופו של דבר, הנה מספר הפעמים שהוא מופיע, בסופו של דבר, I הפך להיות 9, סיימנו לעבור על המערך, ונציב בתוך המערך את המספר 2. אז בואו נראה איך מתבצע לנו הפתרון. הדוגמה פה כרגע על מערך יותר קצר. ניקח מערך, ולפי מה שראינו קודם, נגדיר אותו באורך כפול. אם קיבלנו מערך באורך 4, ניצור לנו מערך באורך 8. נציב בינם את הערך 0, כי יש לנו 0 איברים במערך השני, ונציב את I להיות 0 שממנו אנחנו מתחילים. גם המונה שלנו שווה ל-1, וכל עוד לא סיימנו לעבור על המערך, ולא סיימנו לעבור על המערך, נציב במקום הראשון, במקום הנם במערך, את המספר 4, נגדיל מיד את הנם להצביע על האיבר הבא, יש לנו איבר 1 והוא מצביע על האיבר הבא, קידמנו גם את ה-I שלנו. ונשאל, כל עוד לא סיימנו, אז לא סיימנו, וגם האיבר שווה לאיבר הקודם לו, ונגדיל את המונה שלנו ב-1, ונקדם את ה-I. כאן אנחנו מגיעים למצב שלא סיימנו את המערך, אבל אנחנו לא נמצאים בתוך רצף. ולכן אנחנו צריכים להציב דבר ראשון את מספר האקאונט שאומר כמה היה לנו ברצף הקודם. לאחר מכן אנחנו מתחילים את אקאונט מחדש להיות 1 כי נגמר רצף. מציבים את המספר 3 כי זה המספר שמתחיל את הרצף החדש ומקדמים את ה-I. אז האם סיימנו את המערך? לא סיימנו. האם אנחנו בתוך רצף? כן. נגדיל את הקאונט להיות 2 ונגדיל את ה-I ב-1. בשלב הזה סיימנו בעצם לעבור על המערך. ולכן אנחנו נציב פה את הקאונט שאומר שהיו לנו שני איברים, ונקדם את הנם להיות 4. בסופו של דבר, נחזיר את המערך הזה שיצרנו עליו פה. שימו לב, אנחנו מחזירים אותו במקום הזה. שימו לב, למרות שיש לולה מקוננת, יש לנו פה while בתוך while, אין לנו פה של מעבר בתוך מעבר, אלא בסך הכל עברנו על כל עברי המערך. איך תראה פעולת ההדפסה של המערך? אז הנה, אם אתם זוכרים, בשיעור הראשון ראינו שאפשר להצהיר על מערך גם בהצהרה סטטית מהסוג הזה, שאומרת ישר מה הם עברי המערך. אז אם המערך שלנו הוא כזה, אז הפלט שנקבל זה שאחד מופיע 4 פעמים, 3 מופיע פעם אחת, 5 מופיע פעמיים, ולאחר מכן יש לנו אוסף של אפסים, שהם תוצאת התחול בסביבת C-Sharp, שוב אמרתי, לא מומלץ להסתמך על ההתחול שנעשה. שימו לב, במקרה הזה היו לנו 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 איברים בתוך המערך. כשביצענו פעולת דחיסה, מספר האיברים קטן משמעותית בגלל שהיו לנו איברים שחזרו על עצמם. אז רגע חושבים. האם הפתרון חסך במקום בזיכרון? התאמצנו כל כך כדי לדחוס נתונים, כדי לחסוך מקום בזיכרון, אבל בעצם גם האפסים תפסו מקום. אז מה נעשה? כדי לחסוך מקום בזיכרון, נייצר מערך חדש שאורכו נם, ונעביר אליו את הנתונים, זאת אומרת, נחזיר בסופו של דבר רק מערך שגודלו בדיוק כמספר האיברים שאמורים להיות בסוף הפעולה. מה שייצור באמת שנחזיר מערך שמתאים לדחיסת הנתונים. אז כל האלגוריתם נראה בדיוק אותו דבר כמו שראינו קודם. ההבדל היחידי שלפני שנעשה ריטרן לקומפרס
R, מה שאנחנו נעשה, נעשה לולאה, שכל מה שהיא עושה, היא, לפני הלולאה, אנחנו נייצר מקום חדש בזיכרון בשם compressed R, נפנה עבורו מקום, נקצה עבורו מקום חדש בזיכרון שאורכו כנם, ואמרנו בפתרון, נם יחזיר אלינו בדיוק כמו לינקס, מספר האיברים במערך. אז נקצה מקום בזיכרון עבורו, נעשה לולאה שעוברת כגודל האיברים במערך שלנו, ונציב בתוך הקומפרסט R שלנו במקום ה-I, את הערך של הטמפ מערך במקום ה-I שיצרנו פה. שוב אני חוזרת, בדיוק אותו רעיון אלגוריתמי, רק שבהתחלה שיניתי את השם של המערך להיות מערך טמפ, כי כל מטרתו הייתה לשמש כמערך ביניים של המערך הדחוס. ברגע שסיימנו את הפעולה, במקום להחזיר את אותו מערך, ייצרנו מקום חדש בזיכרון, העברנו את כל הנתונים למקום החדש בזיכרון, והחזרנו בסופו של דבר מערך דחוס. שימו לב, המערך הגדול בגודל N כפול 2 שהחזרנו בתוך הפעולה, הזיכרון שלו משתחרר בתום הפעולה. אז איך תראה התוכנית הראשית אחרי השינוי? אז הנה שוב דוגמה של מערך, שוב עם חזרות גדולות. הדפסנו את הדאטה כדי שזה יהיה ברור, הנה הנתונים כמו שהם. לאחר מכן, דאטה after compression, והנה השתמשנו בפעולה של compressed R, היא מקבלת את ה-compressed R עם המערך שיצרנו פה, וכשנדפיס את המערך הדחוס, הנה ההדפסה, אין לנו הפעם מקומות של אפסים, כי המערך הזה הוא מערך דחוס, וגודלו בדיוק 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 איברים בדיוק במערך. פתרון זה מדגיש את הצורך להחזרת מערך כפרמטר, והוא באמת מהווה כלי משמעותי בפתרונות כאלה. נבחן אותו דבר כמו שעשינו קודם, הרי בסופו של דבר רעיון אלגוריתמי יש לו כל מיני דרכי פתרון ולא רק אחת. אז בפעם הקודמת השתמשנו בלולאת וייל, והפעם נבחן שימוש בלולאת פור. כשנוסיף פה עוד משהו חדש, במקום להשתמש באותו משתנה קאונט שהשתמשתי קודם, שספר לי כל פעם רצף, נעשה שימוש בתאי המערך כמונים. אז הנה הדוגמה הקודמת של מערך בגודל 4, נגדיר שוב מערך בגודל 8, כי אנחנו לא יודעים כמה איברים יהיו. ומה שאנחנו נעשה, כמו קודם, נציב במקום הראשון את המספר 4, ומיד אחריו, במקום להשתמש בקאונט, נציב במקום הבא אחריו את המספר 1. נעבור עם ה-I למקום הבא, מכיוון שיש פה שני איברים שווים, נגדיל את המונה להיות 2. נקדם את ה-I, ואז התחלנו רצף חדש. מה נעשה ברצף חדש? נציב במקום הבא במערך את המספר 3, ונציב את המונה שלו להיות 1. בדיוק כמו בתרגיל הקודם, אותו נם עוזר לנו בשמירה על המקום כל פעם שנציב במקום במערך, גם נגדיל את המיקום ב-1. נגדיל את I ב-1, ואז סיימנו לעבור, הגדלנו את המונה להיות 2, ונסיים לעבור על המערך. הזיכרון של המערך הזמני ישוחרר בתום הפעולה, אבל לפני זה עברנו פה על כל המערך, השתמשנו בתאים במערך במקום הקאונט והגדלנו אותם באחד, סיימנו את הלולאה, הגדלנו את הנם באחד פעם נוספת מסיבה פשוטה, שאם נבחן את השלב האחרון, 3 היה שווה לאיבר לפניו, ולכן הלכנו למקום במערך והגדלנו אותו באחד, ואז I חרג מגבולות המערך, הלולאה נפסקה, אבל הנם שלנו עדיין הצביע למקום 3, כמו שאמרנו קודם. הנם תפקידו להגיד לנו בכל שלב בדיוק כמה איברים יש במערך, ולכן בסוף הלולאה
הגדלנו פעם אחת נוספת את נאמבר 1, כדי שעדיין יגיד לנו בדיוק כמה איברים יש במערך. מה שעשינו עכשיו, הגדרנו כמו קודם מערך חדש, compressed R, שמספרים שלמים, בגודלו יהיה כגודל נם, עברנו איבר איבר על כל איברי המערך הזמני שלנו, שמנו אותו בתוך המערך הדחוס שלנו, בסופו של דבר החזרנו מערך דחוס. אז דחיסת נתונים משמרת. מה זו דחיסת נתונים משמרת? היא דחיסה המאפשרת לנו להפעיל פונקציה הפוכה לפונקציית הדחיסה, כך שהתוצאה שתתקבל תהיה זהה למקור. זאת אומרת, לקחנו איזשהו אוסף של נתונים, דחסנו אותם, קיבלנו אותם שמורים במקום יותר קטן בזיכרון, אחר כך אם נרצה לעשות פעולת אנדו, לפתוח אותם, אז זה ייפתח ונקבל בדיוק את אותם נתונים שהיו לנו קודם. טכניקה זו מנצלת את העובדה שבמידע הנבדק יש חוקיות מתמטית. אז רגע חושבים, איך נפתח מערך דחוס? כתוב פעולה המקבלת מערך מצומצם, כמו בשאלה הקודמת, ומחזירה מערך מלא. עבור המערך הזה יתקבל המערך הבא, 4, 2, זה אומר ש-4 מופיע פעמיים, 3 מופיע פעם אחת, 1 מופיע 4 פעמים ולכן נרשום 4 פעמים 1, 2 מופיע פעמיים ולכן נכתוב אותו פעמיים, פעולה בדיוק הפוכה למה שעשינו קודם. אז רגע חושבים, מה יהיה גודלו של המערך החדש? אז בואו נבחן את הדוגמה, ואז נראה ש-4 מופיע פעמיים, 3 מופיע פעם אחת, 1 מופיע 4 פעמים ו-2 מופיע פעמיים. זאת אומרת שאם אני אקח את 2 ועוד 1 ועוד 4 ועוד 2, אני אקבל בדיוק את הגודל של המערך השני, זה מספר המופעים במערך. אז נבחן רעיון לפתרון, נעבור על כל המספרים האיזוגיים, על כל התאים היזוגיים, נסכום אותם. ברגע שסיימנו לסכום אותם, נוכל להציר על מערך שגודלו מדויק לגודל שאנחנו צריכים. אז הנה, קיבלנו את המערך, ועכשיו נעבור ונראה, אחד מופיע פעמיים, המספר מופיע פעמיים, איזה מספר מופיע פעמיים, המספר לפניי, ולכן 4 מופיע פעמיים. נקפוץ לאיבר האיזוגי הבא, הרי הוא 1, זה אומר שהמספר 3 מופיע פעם אחת. שוב נבצע קפיצה, המספר 1 מופיע 4 פעמים, והמספר 2 מופיע פעמיים ונרשום אותו. אז נבחר גם בפעם זאת, נבחר משתנים. אנחנו צריכים משתנה I לעבור על האיברים האיזוגיים. אנחנו צריכים משתנה J כי יש לנו מעבר בכל רצף על מספר הפעמים שזה מופיע. משתנה פוז למיקום פנוי במערך החדש. ואיך נעשה את זה? אז דבר ראשון נעבור ונספור מהם איברי המערך. אז 2 ועוד 1, 3 ועוד 4, 7 ועוד 2, 9. נציר על מערך שגודלו הוא 9, int מערך opened R שווה לניו מערך באורך הלנג שחישבנו, ועכשיו נבצע לולאת for שהולכת שוב, קופצת ב-2 החל מהמספר 1 על כל המספרים היזוגיים, ולולאת J תפקידה יהיה לבצע את מספר הפעמים שיש לולאת, שכתוב לנו בתוך המקום האיזוגי. זאת אומרת, כאשר בפעם הראשונה, כאשר אני מסתכלת על המקום הראשון, אני רוצה לבצע פעמיים, ולכן עלולה J תלך מ-0 עד שהוא יהיה קטן, מ-4 מקום ה-I, זאת אומרת מ-2, ילך למקום המערך, למערך במקום הפוז ויציב את הערך
לא שאנחנו נמצאים עליו, אלא בערך הקודם לו, כי זה אומר איזה ערך להוסיף. נגדיל את הפוז ונמשיך ככה. פעמיים נסיים את מספר המופעים של המספר 4, נקפוץ לאיבר הבא באמצעות הלולת פור, ושוב נבצע פעם אחת, נציב את המספר 3, נעבור למספר הבא. בצורה הזאת נעבור על כל המספרים ונציב אותם מחדש. בסופו של דבר מה שנעשה זה נחזיר את המערך הפתוח, ככה תראה התוכנית הראשית. אז מה למדנו בעצם? כיצד להחזיר מערך כפרמטר? העמקנו בחלוקת תוכנית לפעולות, חידדנו את הצורך בבחינת דוגמאות קלט שונות לפני כתיבת האלגוריתם, וראינו שדוגמאות שונות מתנהגות אחרת, הכרנו שיטה לדחיסת נתונים, כתבנו אלגוריתם לדחיסת מערך של מספרים ולפתיחתו למצבו המקורי. אז אני מקווה שנהניתם, החכמתם והיה לכם נחמד. המשך יום טוב, וניפגש בתוכניות הבאות.